הבדואים כיום שמתכננים להם יישובים, הם מתכננים יישובים בסגנון עירוני. כאילו אנשים יהיו שם פקידים, סוחרים, משהו, בעלי מקצועות ודברים כאלה, והבדואים רחוקים בינתיים מזה, מבחינה תרבותית וגם מבחינת השכלתית. הם רחוקים מהשלב הזה. הבדואים הם יותר מתאימים בינתיים ליישובים כפריים, יישובים חקלאיים, ומשהו קרוב לחיים שלהם. ביישובים המתוכננים הם מאבדים את התרבות שלהם, הם מאבדים את הזהות שלהם, הם מאבדים את המשקל היחסי מבחינת כוחות בתוך החברה, כי שם בתוך היישובים באים המון משפחות לתוך זה, והבדואים הם בנויים על רקע שבטי. שבט שחי אחד עם השני דורות, אז הם משלמים עם ההיררכיה החברתית הזאת שהם יכולים לחיות בה. הם יודעים מי המנהיג ומי יכול להיות מנהיג בעתיד וכל הכיוון הזה. יותר מזה, כשאתה מביא בדואי מצורת החיים שלו היום ואתה מכניס אותו לתוך יישוב, בתוך היישוב הזה הוא זכה אך ורק לבית, שטח של בית. עכשיו מה קורה? הבדואי תמיד חי עם חיים, עם בעלי חיים, יש לו כבשים, גמלים, יש לו, הוא יכול לזרוע, לחרוש, שדות ודברים כאלו, חי מזה, פשוט מאוד הוא חי מזה. עכשיו אתה מנתק אותו מכל הכלכלה הזאת שלו, מנתק אותו לגמרי, ופתאום הוא מוצא את עצמו בין ארבע קירות. נכון שזה בית יפה ונחמד, אבל כאן הוא מאבד ערכים מהתרבות שלו. הוא לא מוצא את עצמו בדיוק במקום הזה. ולכן זה משפיע עליו. משפיע עליו נפשית, משפיע עליו תרבותית. וההיסטוריה עם כל היישובים האלה, הבדואי מתחיל לדרדר. מתחיל לדרדר למטה. העוני והאבטלה. שני דברים שהם חשובים בחיי בני אדם. רהט היא יישוב עירוני, יישוב שיש בו 60 אלף תושבים. מה שבולט שם, שום דבר לא התקדם בתוך רהט. העוני, אחוז האבטלה והעוני ברהט הם מהגבוהים במדינה. מאוד מאוד גבוהים. אחוז האבטלה הכי גבוה שם, שאנחנו רואים. מריבות, המון מריבות. לפעמים בלילה את שומעת יוריות, יורת בין תושבים. זה לא היה ולא היה מוכר בחברה הבדואית. החברה הבדואית מוכרת כחברה אוהבת שלום. היא אוהבת גם כן לקבל אורחים. עכשיו, כל זה בא מתוך לחץ. אנשים התחילו לחיות בתוך לחץ. היה כבוד לכל בן אדם, היה כבוד לאישה, וכל אחד מקבל את הזכויות שלו. אבל היום אין. איך שאומרים? איבדנו את ההגי. איבדנו אותו לא עם החוקים של המדינה ולא עם החוקים של הבדואים. ונמצאנו באמצע עכשיו, אנחנו נמצאים רק באמצע. המדינה היא אחראית על תושביה. ומדינה א' היא צריכה ממש להבין שצורת החיים והתכנון אצל הבדואים צריך להיות משהו אחר לגמרי. זה לא תכנון מערבי. התכנון הקיים היום בכלל לא תורם לצמיחה של החברה הבדואית, אלא ממש הוא מנציח את העוני, מנציח את האבטלה ואת המריבות בתוך החברה. המודלים הכי טובים, לגשת לאנשים, לשאול אותם, איך אתם רוצים לחיות? ותאמין לי, הם יודעים להסביר את זה. הם יודעים טוב מאוד, אנחנו מכירים אותם, הם יודעים מה הם רוצים, אבל לצערי הרב, שבא מתכנן לתכנן שם, מתעלם לגמרי מהדרישות של הבדואים, מתעלם לגמרי, ואנחנו יודעים בדיוק מה הסיסמה, מינימום קרקע הרבה אנשים. וזה לא ירח, בסופו של דבר זה יזיק למדינה. בסופו של דבר המדינה תשלם את המחיר. שתיים, חברה כזאת שהיא לא משכילה, היא עוד לא מקצועית, היא רחוקה מהכלכלה הישראלית, היא צריכה תמיכה. תמיכה כספית, תמיכה גם בקורסים הכשרות, צריכה להכשיר את הצעירים, לחשוב על מערכת חינוך טובה. כיום, מערכת הלימודים הקיימת היום לא מאפשרת אפילו ל-4%
מהאוכלוסייה הבדואית להשתלב באוניברסיטה. ושמסיימים, יש לנו רק 2%. חברה כזאת אי אפשר לצמיח אותה. אם באמת לא משקיעים, ממש מההתחלה, מהגן, מבית ספר יסודי, משם, משם. וגם לתת הטבות לאנשים האלה. ברגע שהוא משתלב, הוא נמצא שם, אז תארי לעצמך איפה הבן שלו יגיע, יותר רחוק ממנו. כשאומרים אנחנו הולכים להשקיע אקס כסף בחברה הבדואית, אנחנו פתאום לא רואים את הכסף הזה בתוך היישובים הבדואים. יש יישובים בדואים בכלל שאין בהם מרכז מסחרי אחד. קחי למשל את לקיה, יישוב שאין מקום, התכנון שם אין פה מקום אחד למרכז מסחרי אחד. איך אתה רוצה מהאנשים האלה יכולים לפתח מסחר או לפתח כלכלה או עבודה זעירה, משהו כזה, ואין להם את המקום הזה? רואים שאנשים אחרים, אלה אנשי המדינה, מוצאים סיסמאות, הבדואים כבשו את הנגב. הבדואים כבשו, בשביל מה? להתעלם מהבעיה של הבדואים. א', לפי דעתי, הבדואים לא כבשו את הנגב. הנדבים יושבים על 3% מגודלו של הנגב. זה 300,000 דונם. שלא נשלה את עצמנו. הנגב 11 מיליון דונם, 12 מיליון דונם. הבדואים יושבים על 3% ממנו, זה 300,000 דונם. אלה היישובים ואלה האזורים החקלאיים. אם ניקח את האזור הזה, כשיש היום 230 אלף נפשות חיים בדואים פה, ונחלק רק את האזור הזה, את ה-300,000 דונם, כולל מקומות ציבוריים ובתי ספר, ותוכנות זה לוקח גם 40% למקומות ציבוריים, אז לבדואי לא יגיע רבע דונם. רבע דונם, הכי פשוט. המדינה צריכה להתנטרל מהמחשבה השלילית הזאת, וכאילו הבדואים הם לא אזרחים בתוך המדינה. למדינה אין תוכנית לבדואים, אין תוכנות התיישבות לבדואים. לצערי כל שר שבא, שיש לו שגונות משלו, מרביץ לבדואים. המכה הראשונה שאוכלים אותה, הבדואים. השר החדש של החקלאות, אני לא מכיר ביישובים בדואים, עד שתכירו לי בשלושה יישובים יהודיים. יש פה תושבי המדינה, לא חשוב, יהודי, ערבי, בדואי, דרוזי, מישהו. ניקח את המדיניות של שר החקלאות אורי אריאל, שהוא כיום שר, והוא גם אחראי על הבדואים, על התיק הזה של הבדואים. באמת אני בהתחלה שמחתי, אמרתי, הבן אדם באמת מעניין אותו מהבדואים, רוצה לקדם אותם. לצערי הרב, פתאום הבן אדם הזה הופך את האידיאולוגיה האישית שלו בדיוק על הבדואים. ואז הוא מזניח את הבדואים לגמרי, לא מכיר ביישובים של הבדואים, לא רוצה גם כן לספח יישובים אחרים או לפתח יישובים של בדואים אחרים, שהוא עד היום שר, שיראה לי רק מקום אחד שיכיר בו, או איזה תוכנית מתאר אחד שהגדיר אותה. עד היום לא קיים את זה. להעניש סקטור שלם בשביל מדיניות של בן אדם אחד, זה לא ייתכן. אנחנו תושבי מדינת ישראל, אנחנו מכירים בהכל, אנחנו רוצים להשתלב בתוך החברה הישראלית, בתוך הכלכלה הישראלית, אנחנו רוצים חינוך ישראלי, אנחנו רוצים לחיות פה, ולהיות הכי טובים אפילו.